כבד. הלאה, יפה, לחצל, כבד. הלאה, יפה, לחצל, כבד. עניף לו. קודם כל נדע מי. קודם כל להגיד לנו מי. אבל יצאת שם. מי הכין להם אותי אתה? הלאה, לסלם. מה אתה רוצה מהם? תשאר לך עכשיו? תיכון גם. כן, בדיוק אמרנו עכשיו, כאילו, איזה שעה, הלאה, לחצץ. חצץ. לבצל גם. לא. למכבי זה פה. הלאה. כתר. ומה עוד? כתר. וכתר אליפות. כן. התקבל לאוחנה, איפה אתה? לא אמרתי. או, אני ידעתי לחכות. אני ידעתי לחכות. אנחנו ניתן לו גם כתר מזה. אוקיי. אריזה מיידי. מיידי.